רחוב על הנקועה באופקים לפני כשבועיים. שימו לב לרוע הטהור של הנהג הזה, איתן סוסן, בן 29, תושב העיר, המוכר היטב למשטרה. על האופניים נראה תושב אופקים בן 74, על פניו וללא סיבה נראית לעין, סוסן, שנוסע מאחוריו, פוגע בו ומפיל אותו מהאופניים, אבל זה לא נגמר כאן. שימו לב למה שקורה עכשיו. סוסן יורד מהרכב, ניגש לרוכב האופניים הקשיש, ואז סותר לו בעוצמה ועוד פעם אחת, וגם יורק עליו, כאילו זה לא מספיק. הצעיר חוזר לרכבו, ואז דורס את אופניו של הקשיש, והורס אותם. начал ехать, я отскочил. Если бы я туда зашел, он меня раздавил бы. И он велосипед раздавил. Если бы я, он мне сильно не ударил бы, я велосипед начал бы подавать, он меня задавил бы с велосипедом. Просто у меня голова закружилась, сил не было его взять. Поэтому я живой. חשוב מאוד מאוד להעביר, כי משטרת ישראל מגלה אפס סובלנות ותטפל ביד קשה בכל תופעה של בריונות ואלימות בכביש ותמצא את הדין עם הנאשם באופן המהיר ביותר. שוטרי תחנת אופקים ממרחב נגב שמים את ידיהם במהירות על איתן סוסן, אז מתברר להם שהוא לא רק חצוף וחסר רחמים, אלא גם נוהג בלי רישיון שנפסל לפני כשנה. היום הגיש הנגדו לשכת תביעות נגב כתב אישום, והוא נעצר עד תום ההליכים.